פרק ט"ז. ויביאו את ארון האלוהים ויציגו אותו בתוך האוהל אשר נעת לו דוד, ויקריבו עולות ושלמים לפני האלוהים. ויחל דוד מהעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני. ויחלק לכל איש ישראל, מאיש ועד אישה, לאיש כיכר לחם, ואשפר ואשישה. וייתן לפני ארון אדוני מן הלוויים משרתים, ולהזכיר ולהודות ולהלל לאדוני אלוהי ישראל. אסף הראש ומשנהו זכריה, יעיאל ושמי רמות, וחיאל ומתתיה ואליאב ובניהו ועובד אדום ועיאל בכלי נבלים ובכינורות, ואסף במצלתיים משמיע. ובניהו ויחזיאל הכהנים בחצוצרות תמיד לפני ארון ברית האלוהים. ביום ההוא אז נתן דוד בראש להודות לאדוני ביד אסף ואחיו. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיהו. זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו. זכרו לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק. ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור, לך אתן ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותכם מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, ומממלכה אל עם אחר. לא הניח לאיש לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תגעו במשיחי, ובנביאי אל תרעו. שירו לאדוני כל הארץ, בשרו מיום אל יום ישועתו, ספרו בגויים את כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל מאוד, ונורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לפניו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. חילו מלפניו כל הארץ, אף תיכון תבל בל תמות. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ויאמרו בגויים, אדוני מלך. ירעם הים ומלואו, יעלוץ השדה וכל אשר בו. אז ירננו עצי היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. ואמרו, הושיענו אלוהי ישענו, וקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל, מן העולם ועד העולם, ויאמרו כל העם, אמן והלל לאדוני. ויעזוב שם לפני ארון ברית אדוני לאסף ולאחיו
לשרת לפני הארון תמיד לדבר יום ביומו. ועובד אדום ואחיהם 68, ועובד אדום בן ידיתון וחוסה לשוערים. ואת צדוק הכהן ואחיו הכהנים לפני משכן אדוני בבמה אשר בגבעון. להעלות עולות לאדוני על מזבח העולה תמיד לבוקר ולערב, ולכל הכתוב בתורת אדוני אשר ציווה על ישראל. ועמהם המן ודותון ושאר הברורים אשר נקבו בשמות, להודות לאדוני כי לעולם חסדו. ועמהם המן ודותון, חצוצרות ומצלתיים למשמיעים, וכלי שיר האלוהים, ובני ידותון לשער. וילכו כל העם איש לביתו, וייסוב דוד לברך את ביתו.